זאת אומרת שהבריאה, כפי שאמרנו, היא כמעין פרבולה עם נקודת מינימום. זאת אומרת שהבריאה מתחילה מאינסוף, ויורדת ומשתפלת עד נקודת העולם הזה. שנקראת גם הפרטיות של האדם, או נקראת גוף. ופה הוא מלא זוהמה. ושפלות. זה אהבה עצמית. אנוכיות. והוא התקדם. אצילות. בריאה, יצירה, עשייה, וזו נקודת העולם הזה. עכשיו הוא צריך חזרה לעלות. עשייה, יצירה, בריאה, אצילות, אין סוף, גמר תיקון. מה העלייה הזאת? אחרי שאתה יודע את עצמך, שירדת כמו מעובר, קיבלת מודעות עצמית, רצית לגדול מצד עצמך, גידלת את כל הרצונות האנוכיים שלך, את כל הפרטיות שלך, גידלת גוף, הגעת לגיל 13. נקודה, עשית בר מצווה, פה, דווקא פה, בגדלות שלך, עכשיו אתה צריך להתחיל לזכר את עצמך ולעלות למעלה. קיבלת את יצר הטוב פה. פה אתה קונה את יצר הרע שלך, בלידה שלך. עד שאתה מגיע לנקודת העולם הזה. כך קרה מצד כלל הבריאה, ככה קורה מצד כל אדם ואדם. פה הוא נולד. נולד, קונה. פה הוא נולד בעולם עשייה, קונה עד גיל י' ג' את כל מה שנצרך ככישרונות שלו, כרצון עצמי. רוב העולם נשאר פה. שכל מה שנראה להם כדבר גדול, שאם הוא דואג לעצמו. איך אמא אומרת? הילד מסודר. הוא התחתן, יש לו עבודה טובה, הוא דואג לעצמו, וכן הלאה. הוא מסודר. דהיינו, זה רק בהמה מסודרת. היא יודעת כבר מאיפה להשיג את האוכל שלה וכן הלאה. מה זה אדם? אדם זה שהוא צריך לזכר את עצמו. איך? על ידי תורה ומצוות מתחיל לעלות. מה צריך לזכר? אז בשביל מה היה כל המצב הזה? למה לא הלך ככה? או בכלל למה ירד מפה אם הוא חוזר לאינסוף? מכיוון שהוא היה צריך לקנות את הנקודה העצמית, שהוא מצד עצמו ירצה לעלות למעלה. כי אחרת זה לא היה בבחירה, אבל פה יש נקודת הסתרה, בנקודה הזו. עכשיו הוא צריך לעלות למעלה. ואומר, וככל שהוא עולה וגדל, כן, להיקבל מהסביבה שלו שיעורים חלקיים של השפעה לזולתו. וזה תלוי, וזה ודאי תלוי בערכי התפתחות הנמצאים באותה הסביבה. והנה, גם אז מתחילים לחנכו בקיום תורה ומצוות לאהבת עצמו. כך מתחילים. אומרים לו, יש סוג של מעשה אחר ממה שאתה עושה. יש גם דרך להשפיע שדרך זה אתה יכול לקבל תענוג. אבל זה עדיין זוהמה. מדוע? שום שכר בעולם הזה ועולם הבא. המכונה שלא לשמה. מדוע עושים כך? למה לא אומרים לו את האמת? כי אפשר להרגילו באופן אחר. כשגדל הוא רב בשנים, אז מגלים לו איך לבוא לעסוק לעסק המצוות לשמה. שהיא בכוונה מיוחדת רק לעשות דרך התורה ליוצר. כמו שאומר הרמב״ם בהלכות תשובה פרק י'. שלנשים וקטנים אין לגלות את העסק בתורה ומצוות לשמה. כי לא יוכלו שאתו.
רק שגדלים וקונים דעת ושכל, אז מלמדים אותם לעשות לשמה. כמו שאמרו ז"ל, תוך שלא לשמה בא לשמה, שהיא מוגדרת בכוונה לעשות תחת רוח ליוצרו ולא לשם אהבה עצמית. אז מפה אפשר להבין שאנשים הקטנים לא מלמדים לשמה, אלא מלמדים מתוך שלא לשמה. אבל מפה גם אפשר להבין עוד משהו. שכשהם גדלים וקונים דעת ושכל, אז מלמדים אותם לעשות לשמה. זאת אומרת, הציווי הוא פה גם חיובי, שמתרבה הדעת בעולם מצד כלל העולם, אז גם את הילדים, כשהם כבר מקבלים דעת אחרת, וגם את הנשים כשהן מקבלות דעת אחרת, צריך ללמד לעבוד לשמה. ולכן ההתפתחות של העולם תיראה דווקא כשנראה שהקטנים כבר גדלו, ושהנשים גם לומדות את חוכמת האמת. דיינו גם צד האישה של האדם. כי דווקא ביאת משיח תלויה בכך שהאורות יתפשטו גם לגוף ולא רק יישארו בראש, לא רק בשכל. וביאת משיח זה אומר שהאורות העליונים יתפשטו גם בבחינת האדם. גם בבחינת הגוף. לא הגוף הגשמי. גם הרצון לקבל. שיגלה שכינתו בתחתונים, אבל לא כפי שחושבים, שבתחתונים הכוונה היא בגשמיות. איך יעשו את זה לזכך את עצמם? עד כדי כך שיוכלו להתחיל לעשות את העבודה לשמה, או להתחיל לבוא לשמה. יש דרך. הוריד לנו תורה, ועל ידי התורה אפשר לעשות את העבודה הזאת. אומר, על ידי הסגולה הטבעית, שבעסק התורה מצוות לשמה, אשר נותן התורה ידע. כמו שאמרו ז"ל בקידוש דף למד, שהקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר הרע, ובראתי לו תורת תבלין. הרי נמצא, הנברא הוא הולך ומתפתח ופוסע אל על בדרגות ומעלות הרוממות האמורה. עד שמספיק לאבד מקרבו כל הניצוצות של אהבה עצמית. וכל מצוותיו שבגופו מתרוממים ועושה את כל תנועותיו רק להשפיע. באופן אשר אפילו ההכרחיות שהוא מקבל זורם גם כן לכוונת ההשפעה. כלומר, כדי שיוכל להשפיע. וזהו אמרם ז"ל, לא ניתנו המצוות אלא לצרף בהם את הבריאות. שימו לב, הוא אומר, קודם כל מה הוא אומר? האדם נולד, מלא זוהמה. יש דרך לזכך את עצמו מהזוהמה, לרחוץ את עצמו ומהתורה, על ידי טהרת התורה, על ידי המקווה, מקווה ישראל, השם. דהיינו, שישים את כל כולו בדרך שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. שימו לב שהתורה נקראת סגולה. על ידי תורה ומצוות יכול לזכך את עצמו. התורה נקראת סגולה. מה זה סגולה? למה לא אומר איזושהי דרך בדוקה ואומר בלשון סגולה? סגולה זה כמו לקחתי קמיה, שמתי על הגוף וזה עשה לי שיהיה לי נגיד פרנסה טובה. כאילו בלי יגיעה עצמית, או נאמר בלי ידיעת הקשר בין הדבר שעשיתי לתוצאה. מי יודע את הקשר? הרופא אומר לי, תיקח את הכדור הזה, יקרה לך ככה. מה הקשר? אני לא יודע. וזה שלקחתי כזה כדור, פתאום יפסיק לי כאב ראש. סגולה. מי יודע את הסגולה? הרופא שמכיר את דרכי הגוף, ומכיר את התרופה, יודע להגיד לי.
מי פה נתן לנו? אומר, על ידי הסגולה הטבעית, שבעסק התורה והמצוות נשמע, אשר נותן התורה ידעה. זה לא בא מכוח אנושי. נותן התורה ידעה. הוא יודע, נותן התורה, שהוא הבורא יתברך, שזו התורה, שתעשה את העבודה כמו שצריך. ולכן אנחנו לא יכולים להמציא תורה לבד. התורה חייבת להיות מדויקת, מה שנתן לנו משה מסיני. מפי הגבורה, אמר הדברים. ולכן אי אפשר להחליף את התורה בתורות אחרות. לא במעשים אחרים, לא במדיטציות אחרות. זו התורה. למה זה? סגולה. לא יודעים. נותן התורה ידע, והרי הוא עשה לטובתנו. נתן לנו את האפשרות, עכשיו צריכים להשתמש בה. יוצא. מה זה צירוף הבריות? לדווקא בו. מה עושה הצורף? מכניס את האדם לכור ההיתוך ומוציא את כל השיגים. מה הם השיגים? אהבה עצמית. אז מה הבעיה? אז בואו נתפטר מהם. לא רוצים. רוצים לא להתפטר מהם. אוהבים אותם. זה נקרא שאנחנו בזוהמה. השלב הראשון הוא שנראה שאנחנו בזוהמה. אז למדנו שהיות ואדם יש לו חוק שכל מה שהוא נהנה ממנו הוא רק על ידי כך שהוא ידמה לשורשו, דנו על ידי השוואת הצורה. אז כל תקוותו תלויה בדבר אחד, אם הוא רוצה להיות מאושר, ואי אפשר שהוא לא ירצה להיות מאושר. אז כל תקוותו היא אם תהיה השוואת צורה לשורשו. איך השוואת צורה לשורשו? רק על ידי כך שיזכך את עצמו מאהבה עצמית. צורת הזיכוך על ידי תורה ומצוות שנתנה הבורא, שמכיר את הסגולה, שזה יכול לשנות אותך. הרב, מה הפירוש של המילה קניין שבעל הסולם משתמש כאן? ומה החשיבות של הקניין, אותה נקודה עצמית שהרב דיבר עליה? קניין זה אומר שאדם יכול להיות בעלים על האהבה. הוא צריך להיות חלק מהאהבה. ואם אין קניין, אז אין בעלות. ולכן חייב להיות קניין מצד האדם. אחרת הדבר לא שייך לי. והרי אני רוצה להיות זה שאוהב את הבורא. אם אין לי יד, אז אין קניין. אדם שלא יוצא לחירות, לא, אין טעם בכלל שיתחיל במצוות. עבד לא צריך מצוות. יש לו מצוות מסוימות, אבל רוב המצוות הוא לא צריך לעשות. לכן עבד לא חייב במצוות. עבד גם אין לו יד לקנות. רק אחרי שמתחיל לתאר את עצמו, תהיינו, קונה את עצמו, קונה לו יד, משתחרר מהעבדות של כל התאוות וכל העולם הזה, רק אז יש טעם להתחיל במצוות. כל המצוות אז, זה רק הכנה לקראת המצב הזה. רק תראי הגיטים. ואז כשקונה את הנקודה הזאת, אחרי שישתחרר מהעבדות, אז המצוות מתחילות לזכח אותו. אבל רוב בני אדם, אין להם בכלל יד לקנות. לכן צריך קניין מיוחד, ופה צריך הרבה תבונה כדי לעשות את הדבר. כי רוב בני אדם, הם לכאורה עניים דתיים. מקיימים תורה ומצוות, אבל נשארים עם אהבה עצמית, נשארים משועבדים לכל תאוות העולם הזה, ואז הם נהיים עבדים. מצוות לא עוזרות לעבד. עד שלא ישתחרר מהעבדות ולא יהיה לו יד עצמית, דהיינו שיהיה בחופש, באיזושהי חירות, מעבדות, אז לא יודע, מה יעשה עם המצוות? אין לו יד לקנות אותם. אין לו יד שיהיה לו קניין, שיהיה לו בעלות. אין לו בעלות על כלום. אז איך עבד יכול לאהוב? עבד יכול להתעסק ביראה אולי. כמו אומות העולם. אבל אם הוא רוצה להיות ישראל, ראשית צריך להשתחרר מהתלות הזאת בעבדות, ברצונות של העולם הזה. אז מה זה קניין? שיהיה לו יד לקנות. זאת אומרת שזה יבוא מצד עצמו. והפלא הוא למרות שיש לו אנוכיות, צריך להרגיש את הפרטיות הזאת, מבחינת
לי יש יעד באופן אישי, להפוך את הפרטיות הזאת ליעד אישי ולא רצון לקבל לעצמו. ואז הוא פועל כמטרה עתידית, ואז מתחילה להיות לו יעד. יש לי תפקיד שאני צריך לעשות כלפי הכלל. ואז הוא מתחיל לתקן. אם הרב יכול לדייק, זאת אומרת, קצת לא ברור העניין הזה שמצד אחד, בשביל שהסגולה תעבוד, צריך שכן תהיה כוונה. מצד שני, איך זה מסתדר עם מי שלא לשמה בא לשמה? זה שכאילו גם מי שלא לשמה בא לשמה צריך להיות עם כוונה להשתנות, אבל איך בכל זאת בנקודת המעבר עושים את הסברות בין הרצון ובין זה שכן מזדהה עם האהבה עצמית? את המעשה עושה הגוף הגשמי החיצוני. אבל הוא לא יכול לפעול לבד. מי שמפעיל אותו זו הנשמה. או פנימיות האדם. האדם שהוא הפנימיות, הוא מפעיל את הגוף הגשמי. אם הוא פועל, הגוף הפנימי הזה, אז הוא מושפע. אם הוא לא פועל, הוא לא מושפע. לכן אנחנו צריכים שהוא יפעל. כוונה זה אומר, כוונה פנימית, זאת אומרת שהוא יפעל לגוף הפנימי. יש דברים שהוא פועל אותם אוטומטית, כהתרשמות לדברים החיצוניים, זה לקיום שלו, ויש דברים שצריכים לשכלול שלו. לצורך השכלול שלו הוא חייב כוונה מודעת, לא סתם כוונה פנימית, אלא כוונה מודעת. ואז הוא צריך לעשות את המעשים עם כוונה. וזה מה שמשכלל אותו.